דוד יקירי, האחד היחיד והמיוחד, המון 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 מזל טוב, בריאות ואושר ליום הולדתך ה-70. סבא דוד, מזל טוב ליום הולדתך ה-70, שתהיה בריא ושיהיה לך רק טוב בחיים. ושתמשיך להיות סבא מושלם. ממני, עידו. ואוהב. פוגי שלי, מזל טוב ליום הולדתך. אין כמוך בעולם כולו. אני מאחלת לך עוד שנים רבות של בריאות ושל טיולים וכיופים עם אמא וגם איתנו, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד. מזל טוב ליום הולדתך. לסבא, יום הולדת שמח, שתהיה בריא ושתהיה מאושר, זה אחד מהדברים החשובים, ושתמשיך להיות בבית בימי חמישי שאני אבוא להמשיך לבקר אותך. מזל טוב. Desearte un feliz cumpleaños. 70 años no es nada, es un soplo la vida, y que haya mucha salud, muchos años más por delante, muchas más visitas al kibutz, que lo disfrutamos mucho cada vez que vamos. Y bueno, un abrazo muy grande desde aquí, desde Rishon LeZion, desde mi cueva. Chao, también de Gaia, דבי היקר שלנו, מזל טוב, יום הולדת 70, הרבה בלונים, יום הולדת שמח, הרבה בריאות, אושר, אהבה, שמחה, חגיגות, ועוד ועוד, מה שאתה רוצה, אוהבים, מואה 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 מואה. Querido sobrino, lamento no poder estar contigo en una fecha tan importante como es tus 70 añitos. Deseo que lo pases muy bien, que disfruten todos, toda la familia, que lo pasen regiamente. Les envidio porque van a estar todos juntos. Sinceramente, me gustaría estar en ese momento para poder compartir y verlos a todos. Y sinceramente te juro que les extraño un montón. Les quiero mucho. Que disfruten todos. Chao, mi vida. זוהי ברכה לכבוד אבא שלי, שהוא יום הולדת 70 שלו. ממני ומיטל, קודם כל אני מאוד אוהב אותך ומאוד מעריך אותך, מי שאתה, ואין לי באמת מילים להגיד כמה במילים אני לא יכול לתאר כמה שאתה יקר לי. אני רק מאחל שהכל יישאר כמו שהוא, וזהו, מזל טוב, באמת, אוהב אותך. דוד, שיהיה לך הרבה מזל טוב, שתמשיך ליהנות מהמשפחה שלך, שרק תגדל ותתרחב, הרבה אושר, בריאות ושמחה, ושיהיה לך יום הולדת שמח, אוהבים אותך. Feliz cumple, Davidito, sos el ídolo mío. Genio total, te queremos, disfrutalo, enjoy. Davidito, solo más. Nunca va a existir una persona como vos. Jamás. ¡Feliz cumple, Davidito! Un beso enorme. מזל טוב, דוד יקר, אוהב אותך מאוד. הדוד האהוב עליי. מזל טוב. דוד היקר, מזל טוב מכל הלב. רוצה להגיד לך שאתה איש נדיר, יחיד ומיוחד, שמרגע ראשון קיבלת אותי למשפחה שלך. אתה ואלה המקסימה והיפה, כמו שאף פעם לא קיבלו אותי, ואני רוצה להגיד לך המון תודה על זה. תמשיך להיות איש מדהים כזה שנותן הרגשה נעימה ונינוחה לכל מי שסביבך, נדיב וטוב לב, באמת יקר, המון אהבה, המון בריאות, נחת, הנאות, בחיק המשפחה והחברים והעופות. וזהו, רק טוב שיהיה, המון אהבה. מסכים רק עם 80% מהדברים שהיא אמרה. סתם. מזל טוב. מתים עליך.
Tío David, feliz cumple por muchos años más llenos de bendiciones y alegrías. Te mandamos un beso enorme. Espero que nos podamos ver pronto. Pasen hermoso. Hola David, feliz cumpleaños. Que podamos estar como tú a los 70 así de vital y que sigues igual hasta los 120. Un abrazo. Chao. אחי היקר, דוידסיטו, אני מאחלת לך הכל מה שאחות שכל כך אוהבת יכולה לאחד לך. בריאות במיוחד, ושתמשיך להיות כמו שאתה, כל כך טוב, והמון המון נשיקות. Feliz cumpleaños, feliz, que los cumplas, tío David, que los cumplas, feliz, muchos besos. מזל טוב סבא. אבא, מזל טוב לכבוד מולדתך ה-70. אני מאוד אוהב אותך וגאה בך על זה שאתה אבא שלי וסבא לנכדים שלך ושל הילדים שלי. מאחל לך בריאות ואושר וכל כך שמח וגאה בך על המשפחה הנפלאה שבזכותך היום קמה וקיימת. יש משפחה רחבה, גדולה של ילדים שאוהבים אותך ונכדים שאוהבים אותך. אני מאחל לך שיהיו לך עוד נכדים וגם בהמשך נינים, והכי חשוב הבריאות והאושר שיהיה לך. ואנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך. Hola tío David, desde Paraguay te deseamos muchas felicidades, que pases muy bien, los queremos mucho y vamos a ver pronto, vamos a estar por ahí, que pasen lindo, fuerte abrazo. דוד פרידמן היקר, הדוד הכי אהוב שיש לי, מה אפשר לאחל לבן אדם כל כך מקסים ומדהים כמוך בגיל 70? הלוואי ואני הייתי מגיע לגיל כזה ולראות ככה, ומאחל לך אריכות ימים ובריאות ואושר ואהבה אינסופית מהאחיינים, מהנכדים, מהאחות האהובה שלך כל כך, מאשתך המקסימה, מהילדים המדהימים שהבאת לעולם, ומכל מי שאוהב אותך וסובב אותך כל החיים האלה, שתמשיך להיות נערץ ונאהב, ושנאהב אותך תמיד איך שאתה. תודה רבה לאלוהים שהביא אותך לעולם, ושאתה כזה מקסים, ותמשיך להיות דוד הכי מקסים בעולם. אוהב אותך אהבה ענקית, אריאל, האחיין הקטן והאוהב. מזל טוב ליום הולדתך. Hola Gaby, te extraño mucho, chao. Desde Paraguay. Feliz cumple. ¡Feliz cumple! ¡David! ¡Más alto! ¡Más alto! ¡Más alto! מזל טוב. מזל טוב. זו ברכה לדוד, בעלי היקר, חברי הטוב. בן זוגי זה כבר 10 שנים. אני יכולה לאחל לאיש כזה מיוחד ושלי, הכי טוב שבעולם, שנהיו לנו עוד המון שנים ביחד, שנחלוק הרבה רגעים של אושר, שנתגבר על כל מכשול ביחד, כמו שעד עכשיו, שיהיה לך בריאות מלאה ופעילות וחיוניות כמו שעד עכשיו, ושתמשיך ליהנות מכל רגע בחיים. אוהבת אותך מאוד מאוד. Did everybody say hello? What was that again?